כבר מזמן הוחלפו תקליטי הוויניל בטכנולוגיות מתקדמות יותר, והתקליטים השחורים הגדולים, אלה עם החור באמצע, בטח יש ילדים שאין להם מושג על מה אני מדבר עכשיו. עם זאת, עדיין ברחבי העולם מקדישים בכל שנה יום מיוחד לתקליטים, קוראים לזה יום התקליט, וזה קורה בסוף השבוע. דודי פטימר הוא חוקר מוזיקה ישראלית, עורך מוזיקלי וגם אספן תקליטים. דודי, שלום לך. שלום, ערב טוב. חג שמח, חג תקליט שמח. חג תקליט שמח, כן. בן כמה אתה, דודי? אני 29 וקצת. 29. אתה זוכר בכלל את התקליטים ההם? מה זה זוכר? אני מגיל 12 בערך אוסף, אבל בגלל המחקרים והעיסוקים במוזיקה, אז אני... התקליטים זה חלק בלתי נפרד. לא, לא, אני שואל, כי אנחנו יודעים שהדיסקים נכנסו איפשהו בסוף שנות ה-80, נכון? ב-82. 82. יצא הדיסק הראשון. זה אומר שאתה היית אז? הייתי מינוס 5, כן. מינוס 5. מאיפה באה האהבה הזאת בכל זאת? תמיד נמשכתי למוזיקה יותר נוסטלגית, יותר ישנה, כי יש בזה משהו יותר צלול, יותר אמיתי, יותר חם, לפחות לי בלב, אני יודע. ויום אחד אבא שלי לקח אותי לקנות תקליטים, במקרה בשוק הפשפשים, קניתי תקליט אחד ונשבתי. נשבת וזה הגיע היום לכמה? 20,000 תקליטים. 20,000 תקליטים בבית? כן, אני חולה תקליטים, מה שנקרא. יפה. טוב, תן לנו כמה דוגמאות שהבאת לנו שם לאולפן. קודם כל, מה שאנחנו רואים פה זה תקליטון 45. זה תקליטון דמו של עוזי והסגנונות שלא יצא מעולם. למעשה זה לא יצא אף פעם רשמית באופן מסחרי, זה הוקלט באולי שתי עותקים ונגנז. הנה אפילו יש פה את התגית של לד ארצי. מה שאנחנו רואים פה זה ביטלס בהוצאה ישראלית, תקליט כזה יכול להגיע ל-$300 בערך. המחירים, כן, של התקליטים זה לא זול. יש לי את התקליט הראשון של שלום ארצי, בחתימה, החתמתי אותו כאילו, ויש פה גם, אתה רואה, היה אז בתקליטים גם פוסטרים נפתחים, שזה די מגניב. אלוויס פרסלי, התקליט השני, זה, יש לי אהבה לאלוויס פרסלי. מה שאנחנו רואים פה זה האבנים המתגלגלות, התקליט השני שלהם, אבל מה שמיוחד שזאת הוצאה מחודשת, כי היום יש יותר דור של... חידושים של תקליטים, הוצאות מחודשות. שבוא נאמר באמת על זה כמה מילים, דודי. חכה, תראה את הצבע, צבע ירוק. וואו. אתה רואה? מקסים. כן, למעשה עכשיו זה די מרגש לראות את ההוצאות המחודשות של התקליטים, כי תקליטים שלא יכולת להשיג אותם במחיר שפוי, פתאום אתה מקבל אותם במחיר די נורמלי. הנה, למשל זה גבי שושן, מה שאתה רואה פה. זה המקורי משנות ה-70, אבל למעשה עכשיו הוא יוצא במהדורה מחודשת. אז זה די טוב, כי זה מצד אחד מוריד את הערך שלו אתה יודע, פריט הספנות. אבל מצד... זאת גם החלטות של, של להקות, של זמרים שעדיין פעילים, להוציא דברים שהם מספיקו נכון. להוציא רק בדיסקים, גם בתקליטים עכשיו. נכון, זה למשל דודו טסה הוציא וגבע אלון וכו'. טיפקס אפילו, כן. כן, זהו, מה שמעניין בזה זה שאתה יודע, כשיש תקליט אי אפשר להעתיק. זה לא כמו היום שיוצא דיסק וכבר לחצי מדינה יש. באופן פיראטי. שזה תקליט זה גם משהו יותר, אתה יודע, יותר נותן את הערך ליצירה, יותר את האיכות משדר. תגיד, אני יכול להניח מהאוסף הגדול שלך שזה תחביב מאוד יקר באיזשהו אופן. כן, שמע, תקליטים, ועוד יש יותר חולים ממני, כן? אבל אני בין 100 ל-400 שקל שילמתי הכי הרבה על תקליט. בין 100 ל-400 שקלים. כן. איך חוגגים את יום התקליט בסוף השבוע? שמע, יש הרבה ירידים, יש הרבה חנויות. נסתובב, נמצא מציאות. אני, יש לי תא מגוון, אז אני מחפש דברים שלי אין באוסף. איזה דרכים יש לאספנים מקצועיים כמוך, קהילות מיוחדות שככה פעילים בהם? דבר ראשון, יש קבוצה בפייסבוק שנקראת חולי תקליטים, ששם... חולי תקליטים. כן, חולי תקליטים. שם מעלים למחירה וינילים במחירה פומבית. יש, כמובן באינטרנט אתה יכול לקנות תקליטים, אני אישית הזמנתי מ-eBay, מכל העולם, ובחנויות תקליטים זה חוויה, אתה יודע, ללכת לחנות, לבחור, לשמוע, זה תענוג. יפה. דודי, חג תקליט שמח שיהיה. חג תקליט שמח גם לך. תודה רבה לך.